התגדל והתקדש ברבה, בעלמא דבריה כראותיה, וימליך מלכותיה, ויצמח פורקניה, ויקרב משיחיה. בחיי חון ובימי חון ובחיי דכל בית ישראל, בעגלה ובזמן קריב, ואמרו אמן. יש מיה רבה מבורך לעולם ולעלמי עלמיה. התברך והשתבח והתפאר והתרומם, והתנסה והתנסה והתהדר, והתעלה והתהלל שמי דקודשה בריחו. לעילה מן כל ברכתה ושירתה, תושבחתה ונחמתה, תאמירן בעולמה ואמרו אמן. יש למה רבה מן שמיה וחיים טובים עלינו ועל כל ישראל, ואמרו אמן. עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל, ואמרו אמן.